בן 24, מגבעת זאב. מאז שאני קטן אני משחק את הסגנון הזה, זה אומר הסגנון של הפריסטייל, וזה מה שאני אוהב בעיקר. אני רואה את הפריסטייל כדרך חיים, לבטא את ההשראה שלך בכל מקום. אני שואב השראה ממסי ופוגבה, הם משחקים את הכדורגל היפה ומבטאים את הפריסטייל שלהם בכדורגל המקצועני. שחקן רחוב זה אומר בשבילי לעשות מה שאתה רוצה על המגרש, איך שאתה רוצה, בסגנון שלך, בלי שמגבילים אותך בכל מקום. התרגיל שאני רוצה לתת בו השראה לאחרים הוא תרגיל הדיטרק, בריחה על הכדור, משיכה לאחור והקפצה עם הרגל השנייה.